לא מוצא את מה שהוא רצה. יש לו שתייה אחרת, הוא מתחיל להתבאס, הוא שוכח שמה שהוא רצה זה בכלל לשתות, אז הוא שכח את המהות. אז אם הוא שכח את המהות בדבר כל כך בסיסי ביום יום, איך אתה מצפה שהוא יזכור שאני, שהזמן למקום זה רק המהות של משהו, זה רק צורה של משהו אחר. איך יזכור? אפילו ביום יום הוא שוכח שמה המהות ומה התכלית ומה העיקר, מה התפל. או בן אדם בעבודה נגיד, הוא מתעסק באיזה משהו, והוא שוכח, אבל מה התכלית של מה שאני עושה? בשביל מה אני בכלל עושה את זה? אם אתה שוכח מה התכלית של מה שאתה עושה, ואתה מתעסק בתפל, אם את זה אתה שוכח, אז אף תזכור את המהות של, של הכל, את סך את האחד. תסביר. אני יש לי מודעות פשוט. אל תסביר, תפרט, תפרט. יש לך, אם אתה לא מגיע לרמת מודעות בסיסית, שאתה יודע בשלב, אחרי השלב הראשוני, מה אתה רוצה בעצם, ואיך תגיע למשהו בוטום עמוק, שזה מרחב והזמן. לדוגמה, או זה רמוק פנימה. כן. יש לי מודעות. נכון, נכון. אם בן אדם, נגיד, מישהו מקלל אותו והוא כועס, למה הוא כעס? כי הוא שכח מה התכלית, לדוגמה. אז אם בכזה דבר בסיסי שכחת, אתה רוצה לזכור מה התכלית של המציאות? אפילו מה התכלית, למה באת לפה דבר זוכר? אתה רוצה לזכור למה העולם קיים? את הבנת לגבייך? ביום יום, שעושים פעולה, רגע, למה אני עושה אותה? מה התכלית? מה אני רוצה להשיג? כי אם את לא זוכרת את זה, איך את רוצה להיזכר למה אלוהים ברא את העולם? תראי, למה אלוהים ברא את העולם? המידע הזה קיים בראש שלך כבר, ואת לא זוכרת אותו. עכשיו, איך את יכולה להיזכר בו? אם ביום יום, כל דבר שאתה עושה, למה אני עושה את זה? מה התכלית? מה הסיבה? בסוף אתה תיזכר מה הסיבה שבכלל יש עולם. אבל אם ביום יום אתה עושה פעולות ואתה לא זוכר למה אתה עושה אותם, אתה מדבר עם מישהו, אתה לא זוכר למה אתה מדבר איתו, אתה צועק על מישהו, אתה לא זוכר למה אתה צועק, אתה לא זוכר, אז איך אתה מצפה לזכור למה אלוהים עושה את הכל? הבנו? רגע, בואי גם נגיד, אני אוכלת עכשיו. את תמיד במודעות שאת אוכלת, למה את אוכלת? תוך כדי שאת אוכלת. את תמיד זוכרת למה את אוכלת? לא, בכלל. אז יפה, אז תתחילי בלמה אני אוכלת. מה אמרנו קודם? אז אני רעבה, בוא נעשה דוגמה. סבבה. את אוכלת רק כי את רעבה? אולי זה רצון, לא. לא, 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 לא. זה לא תמיד יש. את אוכלת, כאילו, אם את אוכלת רק כי את רעבה, אז מה אכפת לך מה התבלינים, מה אכפת לך מה את אוכלת, מה אכפת לך אם זה מרוח, לא מרוח, מה אכפת לך אם זה חתוך, לא חתוך, את רעבה, את אוכלי מה אכפת לך. לא תמיד בגלל שאני אשאלה. זה אפילו עוד יותר חיצוני, זה קודם כל לברר מה המהות, לפני שתזכור מה המהות, קודם כל תברר מה המהות. כי אפילו, לפני תזכור למה אתה אוכל, קודם כל תבין למה אתה אוכל. אתה לא אוכל רק את הרעב, אתה אוכל מאוד סיבות. נכון? זה יותר, זה לפני בכלל תזכור. קודם כל תבין. אוקיי, יש רצון שגורם לי לאכול. כשאת אוכלת, עכשיו יבוא מישהו שאת אכלה מה את אוכלת, פתאום מרגישה דחק לאכול, רצון. למה? בחוויה שלך, כשאת נותנת ביס, את זוכרת למה את עושה את זה? את מבינה מה את עושה? זה עוד לפני, הרצון היה לפני זה. אחר כך הבא הביס. לא. הרצון לאכול. לא, כשאת לא עשית, את יכולה להפסיק. כן. את יכולה, זה לא בגלל שלפני זה, את יכולה לעצור, את יכולה, לא בא לי לירוק. את יכולה. אבל אם את לא עשית, יש לך רצון עכשיו, היא לא עושה. כן, אז יש רצון. ולמה? תתבונני. כל רגע זה אחד חדש. מה זה קודם רציתי לאכול? כל רגע זה רצון אחר. כל רגע רצון אחר מניע. אז תתבונני בו. תתבונני, עכשיו אני אגיד את זה ככה. למה אני אגיד את זה ככה? רצון. תהיה ערנית, ערנית. מודעות קוראים לזה, קוראים לזה שיעורי מודעות. ואם תמיד תהיה מודעת למה אני עושה, למה אני עושה, למה אני עושה, למה אני עושה, בסוף תגלי למה אלוהים עושה. ואז יהיה לך טוב עם כל מה שאת עושה. הלאה. וזאת כמובן? זאת כמובן הדרגה השנייה, שהיא הטובה יותר מאשר המחשבה של המשוגעים, שחושבים שיש להם בחירה חופשית חלקית. אבל היא עדיין לא השלמות. יפה. מה הבנו כאן? מה כתוב פה? מה הייתה הדרגה הראשונה? אנחנו בפרק על הבחירה החופשית. אז אנחנו מדברים על תפיסות של תפיסות הבחירה החופשית. מה רצית להגיד? שאלת לגבי הדרגה הראשונה. כן, אז מהי הדרגה הראשונה? שהכל בא מאותה מהות.
לא, עוד פעם, תרכז. אנחנו מדברים על צורות שונות לחשוב על הנושא של הבחירה חופשית. רוב האנשים בעולם חושבים שיש דברים שיש להם בחירה חופשית ויש דברים שאין להם. הוא אומר, יש לי בחירה חופשית אם לקום או לא, אבל אין לי בחירה חופשית כמה באיזה מהירות יסתובב כדור הארץ. נכון? אבל זה רוב האנשים, כל האנשים, רוב האנשים, אוקיי? זה קוראים לזה בחירה חופשית חלקית. רוב האנשים בעולם נמצאים בחוויה שיש להם בחירה חופשית חלקית. בפעילות היומיומית הם מרגישים חוויה של בחירה, ייפול עליהם מזגן, זה לא בחר. ייפול עליהם מה הראשון? מזגן. לא, והראשון? אני חווה, אני הולך להיות, אני מרגיש את הפנייה ימינה, מרגיש את הפנייה... כן, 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 אני בוחר מה זה, אני בוחר איך ללכת, אבל אני לא בוחר מה קורה שם. זה נקרא חוויית בחירה חופשית חלקית. מעל חוויית בחירה חופשית החלקית, אם אני מעמיק בכל התהליך בדפים האחרונים, מעמיק בימי התחלת הפרק עד לפה, אז הוא מגיע לחוויית ביטול הבחירה. זו תפיסה מעל. יש חוויית בחירה חופשית חלקית, ויש חוויה של אין לי בחירה. אין לי בחירה, אני לא בוחר אם להיות קיים, אני לא בוחר אם לרצות, אני לא בוחר מה לרצות, לא בוחר איך לרצות, לא בוחר כמה לרצות, לא בוחר מה לעשות, לא בוחר איך לעשות, לא בוחר כלום. זה חוויה פנימית יותר. זה עוד לא הסוף, אבל זה פנימי יותר. הבנו? אני נותן לך מפת דרכים. בן אדם הולך לקורת בקפה, מה יקרה לי בעתיד? מה יקרה לי בעתיד, נכון? למה הוא הולך לאסטרולוג? בן אדם רוצה לדעת מה יקרה לו בעתיד. עכשיו, למה בן אדם שואל מה יקרה לו בעתיד? כי הוא בעצם רוצה לדעת אם הוא ירגיש בסוף טוב או לא. בן אדם רוצה לסבל, לא לסבול. כן, הוא רוצה, בסוף יהיה לי טוב, אוקיי, ואחרי זה, ובסוף יהיה לי טוב. אז אני קודם כל אמרתי בסוף, אז אני קודם כל עכשיו, אני קורא בקפה, אומר לך, בסוף יהיה לך טוב, לא סתם מה יהיה, תהיה אלוהים, להיות אלוהים. עכשיו, אבל. אתה אומר, רגע, מה יקרה לי בדרך לשם? מה יקרה לי עד שאני אהיה אלוהים? אני מגלה לך. יבוא יום שתשאל את עצמך למה אני רוצה את זה ולא את זה. אחר כך יבוא שתשאל את עצמך למה אני רוצה. אחר כך יבוא שתשאל את עצמך למה בכלל יש לי רצון. למה אני קיים, למה הזמן קיים, למה המקום קיים, למה משהו קיים. ובהתחלה אתה תחשוב שיהיה לך בחירה חופשית חלקית. אחר כך אתה תחשוב שאין לך בכלל בחירה חופשית. בכלל, אני עכשיו נותן לך ניבוי מדויק מה יקרה לך עד שתהיה אלוהים. מה, איזה תחנות אתה צריך לעבור בדרך. אבל זה, עכשיו זה הניבוי הכי טוב בעולם, כי בעיקרון הוא מדבר איתך על המהות של הדבר. לא יהיה לך ילדים, לא לך ילדים. אני אומר, מתחייב לך שבסוף זה יקרה לך גם אם זה ייקח 10,000 שנה, 100,000 שנה, בסוף אתה תגיע לשם. אתה רוצה לדעת מה יהיה בסוף, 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 בסוף אתה תהיה אלוהים, אני מסביר לך גם מה יקרה לך בדרך. מה יקרה לך בעוד 30 גלגולים. ואת הפנימיות של התהליך אני מסביר לך, לא משנה הצורות. אם זה יקרה לך תוך כדי העבודה או תוך כדי איזה, זה לא משנה. מסביר לך מה יקרה לך בראש, מה אתה תחשוב. מה אתה תחשוב, מה אתה תרגיש, מה אתה תחווה, מה אתה תשאל, מה אתה תענה. את כל הזה, את כל העתיד. כן, עוד שהסדר לדעתי לא, לדעתי, לא מחייב. מה לא מחייב? המצב הקיים שיש לך בחירה חופשית חלקית. לא, כי אני לפעמים שואל את הדברים במקביל, את הכל מה שאתה אומר. זאת אומרת, אני מתייעל, לא. כאילו, אתה יכול לשאול על אותו, אתה יכול לשאול... לפני מה יכול לשאול? מה לא מחייב? לא, דיברת על קודם כל הרצון, אז עם הרצון, אחרי זה הקיום. מחייב. אני אסביר לך. אתה יכול לשאול למה אלוהים ברא את העולם לפני שאתה שואל למה אני אוכל תפוח, אוקיי? אתה יכול, אבל אתה לא באמת בחוויה של השאלה. אתה יכול לעשות הרבה דברים. אתה יכול להבין שאתה אלוהים וזה, אבל אתה לא באמת שם. אתה מבין אותי? אתה לא באמת שם. בחוויה יש שלבים. לא יכול להיות שאתה חווה שהזמן והמקום זה צורה של משהו, ואתה עוד לא חווה שהשולחן זה צורה של משהו. זה לא יכול להיות. אבל על זה אני מדבר, אני מדבר על זה. אבל על זה אני מדבר. אתה יכול עכשיו לעשות דיון פילוסופי על הזמן והמקום, מה היה לפניהם. אבל אתה לא באמת יכול להיות שם, אפילו ברמת הדיון, אפילו המחשבה שלך לא יכולה לחשוב על זה, עד שאתה לא מצליח לחשוב על משהו מורכב פחות. אוקיי. זה עניין מורכבות, זה מורכבות שכלית, מורכבות חווייתית, מורכבות רגשית. אתה חייב קודם כל לעבור שלב שלב. אוקיי, לא, כי אני מרגיש שהכל מיקס כבר, זה לא... למה? זה מהפנים, מה הכי... לא, כשאני חושב על הדברים... אבל בסופו של תהליך, יש את החוויה הדומיננטית שלך. אתה בסופו של תהליך, יש לך חוויה דומיננטית, אוקיי? נגיד עכשיו, אתה בחוויית הבחירה, יש לך איזו חוויה דומיננטית כלשהי, האם אני בוחר או לא בוחר, יש בסוף איזה משהו דומיננטי. אז אני אומר לך שהדומיננטי הראשון זה שיש לך חלקי.
אחר כך הדומיננטי הבא אחריו זה שאין לך בכלל, ואחר כך שיש לך לכל, ואחר כך שאין הבדל. כן, זה הבנו, אני רואה את זה. לחוויה הבאה בטוב. מה? אתה חווה משהו, אתה יכול לראות חוויה הבאה בטוב. בעיקרון אתה יכול גם בלי, אבל זה לא יהיה אמיתי. זה לא, כן, אתה יכול לדבר על זה. כן, אתה יכול לדבר על זה. אוקיי, וכאשר מה שיפה זה אחר כך לקחת את הטקסט של הספר ולקחת עוד פעם ולראות איך הכל היה כתוב קודם, כל הסברים הכל בתוך המילים, רק שכל מילה יש לזה משמעות. אוקיי, וכאשר האדם חובש שאין לו שום בחירה חופשית כלל, כי אפילו קיומו של האני שלו לא בשליטתו, אז מצד אחד הוא מרגיש מאוד משוחרר וחופשי, אבל מהצד השני הוא גם מרגיש מאוד מסכן, שאין לו שום בחירה כלל, ושהוא לא בוחר האם להרגיש טוב או רע. כי גם קיומו של האדם וגם רצונו הם לא בשליטתו של האדם. דהיינו, הטוב והרע של האדם הם לא בשליטתו. דהיינו, מנקודת המבט הזו, יש גם יתרונות וגם חסרונות. והכל יחסי כמובן. אבל שלמות אין בה. כן, מה השאלה? על הטקסט הזה שעכשיו קרה? כן, כן. זה אומר שאני לא אתן לך תשובה, אנחנו גם צריכים להסביר. לא, לא, לא על הטקסט, זה חיבור של זה. נו, מה השאלה? הבחירה החופשית, אתה אומר בעצם, שאתה מגיע לחוויה של אתגר, אבל אם אני מגיע לחוויה שלי, בחירה לגמרי. אתה צודק, זה אף פעם לא לגמרי, כי בלגמרי זה אני מתאחד לך. אני מתכוון, אתה צודק, נכון, אתה לא מגיע ללגמרי, אתה גם לא לגמרי חווה שיש לך חלקי. כי בתוכך אתה גם איכשהו חווה שאין, אתה גם חווה שרק יש. כשאתה מגיע לסוף, אז זה מחבר לך, בום, את הכל ביחד. יוצק את זה. אני מסכים מה שאמרת, אמרת משהו נכון. אתה לא יכול להיות 100% בחוויה חלקי, 100% בחוויה אין, 100%, ואתה לא יכול, שום דבר זה לא 100%, עד שלא הגעת לסוף. רק באין הבדל, רק שם זה 100%. הבנתי, ואז הכל. נכון, אבל גם אנשים שאומרים, יש לי ואין לי, הוא לא ב-100% חושב שיש לו ואין לו, בתוכו ברגע, אולי יש לי גם על הוא, אולי אין לי גם על הזה, אולי רק יש לי, אולי רק אין לי, אולי אין הבדל. זאת אומרת שהסוף, שההבנה הסופית היא מחברת את הכל, תופעת אותו בול, ההבנה מוחלטת. אחת, של הכל, של כל האופציות, תבין, אני גם אסביר לך למה. רגע, שמיגעת בחוויה הזאת. רגע, שנייה. ברגע שאתה אומר, יש לי בחירה, למה אתה לא יכול לחוות את זה בשלמות? כי אתה לא מכיל את האין בחירה. זאת אומרת, אין בחירה, אתה לא יכול לחוות את זה בשלמות, כי אתה לא מכיל את האין בחירה. רק שתצליח איכשהו לחבר את זה למשהו שגם יש וגם אין, וגם אין וגם מה שאתה רוצה, רק כזה אתה יכול בשלמות לחוות את זה. זאת אומרת, שדוגמה יכול להיות, יכול להיות, היפותטית. אתה אמרתי ברמה הלוגית, כל זמן שאתה עוד לא הגעת לחוויה שכוללת בתוכה את כל הרעיונות, אתה לא יכול לחוות אותה בשלמות, כי היא עוד לא כוללת בתוכה את כל הרעיונות. יש לך תמיד בראש רגע, רגע, אולי לא, אולי לא, אולי לא. רק שלא יהיה לך הבדל, רק אז אתה יכול לא, עכשיו הבנתי שככה זה. כן, אבל מצד אחד, אני יכול לחוות, אתה אומר בעצם שאני לא יכול לחוות, אם אני חווה נניח ב-100% שאין לי בחירה, אני לא יכול לחוות עד שאני לא עולה על שער השאלה. אה, עכשיו זה עניין. הבנת? כן. מה רצית לשאול? לא, אבל אני חושב שאני בגלל של השלמות. מה אתה רוצה לשאול לבד? המשפט האחרון זה אבל שלמות אין בה. אוקיי. אבל לפני כן, אתה מכוון לכיוון שבסופו של דבר אם אין לך בחירה חופשית, ואתה מגיע לחוויה הזו שהכל מגיע באיזשהו מקום אחד, אז כן שלמות. ואתה אומר, אבל שלמות זה בסוף. כשאין לך הבדל בין יש לאין בחירה. אתה זוכר איך מתחיל הפרק הזה? מה כתוב? יש אין בחירה. כתוב, נתחיל בסוף, הסוף הוא שאין שום הבדל. אתה רוצה לדעת מה בסוף? בסוף אין בחירה ויש בחירה בו זמנית, זה הסוף. כשתבין את זה, תחווה שלמות. עד אז אתה תמיד תהיה מתוסבך ממשהו. הבנת? אבל אתה אומר שאין בחירה. הגענו... אני אמרתי שעד כה הוכחתי לך שאין. שאין בחירה. חכה. אז מה אתה רוצה להגיד? שגם יש וגם אין ו... חכה. חכה, אתה עוד יודע, אין לי מושג מה רוצה להגיד, אנחנו נקרא, נסביר, למזלי אני מסכים מה שכתוב בספר, עד כה. אחרי שנייה, אז מה אמרנו פה? אמרנו פה משהו מעניין, מה כתוב ככה? כשבן אדם חווה שאין לו שום בחירה חופשית, אין לו שום בחירה חופשית, אבל לא דיברנו רק שאין לו בחירה מה לרצות או איך לרצות, גם אין לו בחירה להיות קיים או לא להיות קיים. כל. כאילו ממש, טוטל. אז מצד אחד הוא מרגיש מאוד משוחרר. אוקיי. כאילו נגמר לך הסרת אחריות טוטלית, כאילו זהו. אבל מצד שני, אם אין לך שום אחריות, זה גם...